ערב טוב. ערב טוב. מה שלומך אבא בימים כאלה? שאלה אולי הכי מורכבת שיש, אבל באמת אני מלא התפעלות מהעם, מהחיילים, מהנשים של החיילים. אני שמח, אני מברך בכוונה יתרה את ברכת אשר בחר בנו מכל העמים. אני פשוט נפעם מהגבורה של העם הזה. כמובן שזה מורכב, גם שותף קצת לכאב הגדול שיש על כל אחד שאתה שומע שהוא נהרג, שנפצע. אני נמצא לפעמים בהלוויות, בבתי חולים. כואב לראות את המחיר. איך אמרתי לך, שאלה מורכבת. קדימה, אנחנו בתוך תהליך של צמיחת עם ישראל. גם ביציאת מצרים היו הרבה קטעים לא נעימים, אבל בסוף זו הייתה ההופעה הכי משמעותית שהייתה לנו יציאה מעבדות לחירות. לא היה קל, היו הרבה התמודדויות, אבל בסוף הגענו לארץ ישראל, גם אנחנו היום באותו תהליך, יצאנו בגלות של 2000 שנה. זה לא קל, יש הרבה עליות ירידות, אבל בסך הכל אנחנו מתהליך צמיחה מדהים. המוצר שהכי מבוקש בצהל היום, אתה יודע מה הוא אבא? פציעות. המוצר, וזה מדהים, זאת אומרת, יש תחושה עצומה בתוך החיילים, תחושה של רוח, תחושה של קדמות. הרבה יותר מפעים אותי מהפציעות, זה הגבורה, זה מסירות הנפש. זה הידיעה של להיכנס לעזה זה לא דבר פשוט, וכל החיילים יודעים בדיוק מה קורה שם, והסכנות מול עיניהם, והם במסירות גבורה נשארים שם, הולכים שם, נלחמים על הזכות לשרת שם. זה בעיניי פי אלף יותר מכל דבר אחר. אין ספק שהציציות זה דבר שהוא מאוד מרומם, אתה רואה אותם בכל מקום, אבל המסירות היא... מאיפה הם שואבים את הגבורה אותי? מאיפה באמת לחייל, אפילו לחייל שהוא לא דתי, מאיפה הוא יכול, מאיפה השורשים שלו לשאוב את הגבורה שלה אתה מדבר? תשמע, כל אחד מהחיילים שנמצאים פה בישראל היום, הוא צאצא של 2000 שנה של מסירות נפש. מי שחיפש חיים קלים לאורך ההיסטוריה, היה בוחר להתנצר, להתאסלם, לגירוש ספרד, לפני השואה, היו 100 גירושים. אנשים היו יכולים לבחור בקלות את המעבר לצד של לצד המדכא, כן? להתנצר, להתבולל. וכל מי שנמצא פה בארץ הוא צאצא של 100 דורות של אנשים שבחרו לדבוק בעם היהודי, בבשורה שלו, בדרך שלו, באמונה שלו. כל מי שנמצא פה. זה עובר בגנים. אנחנו מדברים על גנים, ואנחנו מדברים על המסורת. אתה, יחד עם אח שלך יוסי, ניהלתם פעם שיעורי תורה לחיילים, ועליהם נעצרתם. ועליהם נעצרנו, הייתם בחקירות. כן. תספר רגע את הסיפור. חיילים עוברים השתלמויות. השתלמות בבישול סיני או בכל דבר אחר. ואז באו כמה חיילים ואמרו, רגע, אם יש לי אפשרות לעשות השתלמות, במקום בישול סיני או מדיטציה הודית, אני רוצה ללמוד יהדות. התחילו קבוצה של 5 אנשים, ומסתבר שמאות ואלפים רצו את הדבר הזה לעשות. ולמדו גם פה בצפת וגם בירושלים וגם במקומות אחרים. יהדות במשך כמה שנים, וקיבלו על זה תעודה. ואז מישהו חקר אותנו, בסופו של דבר לא היה בזה כלום. אבל למה? איך הייתה חקירה? מה היה בחקירה? היו מקומות, כנראה, אני לא יודע לומר בוודאות, אבל היו כנראה מקומות שבהם עשו את זה אפקטיבי. חשבו שגם אנחנו עשינו את זה אפקטיבי, אבל לא היה בזה שום דבר אפקטיבי. כי פה בצפת למשל עמדו בצורה מאוד אינטנסיבית, שיעורים מסודרים, וגם אצל הרב יוסי. אנחנו רואים שבצהל, אגף תודעה יהודית,
הוא עבר 2016 זמן הרב פרץ לידי חיל חינוך. יש תחושה שצהל לא יודע להעריך את הגבורה ואת המורשת שעכשיו דיברת עליהם. אין ספק שיש אג'נדה שמנסה להפוך את מדינת ישראל למדינת כל אזרחיה. בעיניי זו טעות חמורה. בלי השורשים היהודים כאן בארץ ישראל, אין לנו פה כלום. מה יש לנו פה בארץ ישראל? יהודים עלו לארץ ישראל מטעמים אמוניים. אני אספר לך שיש ארץ שכולנו גדלנו אליו, שאין לו שום שורש לקשר ליהדות, מתבולל, ציונות שכולה חילונית. פעם נפל ידי ספר שנקרא ארץ קריה חדשה, שכתב אותו דוקטור, שפעם נתקל ביהדות של הרצל. וכתב על זה ספר, אני מציע לכל אחד לקרוא את הספר, זה ספר מרתק. שם אתה קורא שהרצל היה אדם שפעל מתוך אמונה. אמנם הוא היה מתבולל בתחילת דרכו, אבל ממש מתוך אמונה גדולה בשליחות של עם ישראל, בחזון של עם ישראל, אפילו בבית המקדש. יש לו בספר שלו, אלט נוילנד, תיאור על החלום של בית המקדש, שאמור להביא אור לעולם. זה היה הרצל. השורשים שלנו פה הם שורשים אמוניים. יש כאלה שרוצים לטשטש את השורשים האמוניים האלה, אבל אין לזה סיכוי כזה. אבל בסופו של יום אנחנו רואים שבעצם, אפילו אביחי רונסקי, הרמטכ"ל דאז בני גבי אשכנזי, נזף בו על האירועים של היהדות. עכשיו איך אפשר להגיע למצב שבו אנחנו בעצם מגיעים למצב של יהדות שהיא לא מתביישת במה שהיא, יהדות שהיא לא מתביישת בערכים שלה או בתרבות שלה, אלא יהדות אמיתית, שאני חושב שכאילו אנחנו קצת מקלים במלחמה הזאת. אין ספק שזאת משימה לא פשוטה, שאנחנו מתקדמים בה. בקום המדינה סיפר לי הרב דרוקמן, שאנחנו ממש נמצאים עכשיו ביום השנה לפטירתו, סיפר לי הרב דרוקמן פעם, שכשהוא היה נער, אנשים לא יעזו ללכת עם כיפה בתל אביב, רק עם קסקט. זו הייתה המציאות של... היהדות הייתה מתחת לשולחן. כשאני הייתי ילד, מעולם לא שמעת מישהו, לא ברדיו ולא נציגי הממשלה או חבר הכנסת שאומר ברוך השם, חוץ מהנציגים החרדים. זו הייתה שפה חילונית. חיינו מדינה שדאגו למחוק כל סממן יהודי, חוץ משבת כמובן. אבל זה לא עוזר, כי ב-DNA שלנו זה נמצא בעומק לכל אחד מאיתנו, גם לאדם הכי רחוק שיש. ואז זה צף ועולה, והיום אתה מוצא שזו השפה הפשוטה. אבל זה רק בדרג שלך פשוט לא שלך? לא, ממש לא. אתה יכול לשמוע מגדים, מחתים, אלמים, אלופי משנה, שמדברים בשפה הזאת. זה עוד לא הגיע, לא חלחל אולי לרמטכ"ל, אולי כן, אני לא יודע. אתה כן שומע אלופים שמדברים שהחיילים שלהם הם המכבים של ימינו. אבל אנחנו לא שומעים הדברים אפילו של הרמטכ"ל, שהרמטכ"ל הרבה פעמים מוציא אגרות, אין שם אפילו את המילה של אפילו מלחמה אותי, שהיא מלחמה בשם השם. אין אפילו... מפחדים מזה אפילו. מפחדים מזה, בצבא אפילו אמריקאי, אפילו בדגל אמריקאי, חמים בשם השם בלי לבלבל אפילו בשם השם שלנו, בשם של התנ"ך. נכון, אבל פה מפחדים, מפחדים להגדיר את המלחמה בינינו לבין הערבים, כי הם מלחמת דת. אם תיתן להם שדה תעופה, הכל יהיה בסדר. הערבים מגדירים את זה כמלחמת דת. בכל בית יש שם תמונה של אל-אקצה, הם קוראים למלחמה הזאת עם הבול אל-אקצה, אתה אפילו לא יודע את זה, אולי אתה כן יודע את זה, אבל רוב הציבור לא יודע את זה. הם כן, מבחינתם זה מלחמה, מלחמת דת, ואם אנחנו נספר לעצמנו שזה מלחמה על שטחים, נתעורר חלילה כמו שהתעוררנו בשמחת תורה. אבל רוב העם כבר התעורר, רוב העם כבר מבין שזה לא מלחמה על ארץ ישראל. זה מלחמה על קיום עם ישראל. היום השפה הכי ברורה אצל הפלסטינאים זה מדינה פלסטינאית מן הנהר עד הים. זאת אומרת, למחוק את מדינת ישראל. זה החלום שלהם, למחוק את עם ישראל. הם אומרים את זה מפורש, להשמיד את העם היהודי. והיום אנחנו מבינים שזה גם מלחמה להשמיד את הרחמנות, את האנושיות, את כבוד האישה, את הצדק, את המשפט. הם רוצים לעולם חייתי, מאוד דומה להיטלר.
שאמר אני נלחם בחסד, ברחמים, במשפט, בצדק, עם כל הערכים היהודים, בעיניי הם תועבה, העולם הוא מלחמת קיום שכמו בג'ונגל, חיה, אנחנו חיה, חיה טורפת. זה היה האידיאולוגיה היטלראית, כמו שמופיע בספר שיחותיי עם היטלר. ואנחנו לא יכלנו להבין שיש דבר כזה בעולם, לא האמנו שיש כזאת תועבה תרבותית של הנאצים. ובגלל שלא האמנו שסימאו את עינינו ולקחו אותנו לאושוויץ, וגם כשאנו יכולים לברוח, לא ברחנו כי לא האמנו שיש דבר כזה בכלל. ראינו את הגרמנים כמו האחים שלנו. אותה שטות, אותה טעות, אותה תמימות ונאיביות שהייתה לנו בזמן לפני השואה, קראתה לנו עכשיו. לא אמרנו שיש אנשים כאלה חייתיים, אמרנו... מאיפה אתה חושב, איפה אתה שם את הנקודה בחברה הישראלית, אתה אומר, זה הנקודה שמתחילה לחולל את הציפור הזה של החוסר הסתכלות על המצב, של ההפיכה של המתנחלים לבעיה, של אפילו... אני לדבר בבית הספר על יהדות, זה נכרע הדתה. זאת אומרת, איפה אנחנו מוצאים את השורש לפי דעתך שממנו עכשיו אנחנו מטפלים הלאה? אדם מפחד מעצמו. אנשים מרגישים בתוך תוכם יהדות. אנשים מפחדים מהיהדות שבתוכם, לכן הם מתנגדים חיצונית ליהדות. הוא אומר, מה, אני ידעתי, אני כמו... שעס, כמו אגודה, כמו זה, לא מתאים לי. הוא מפחד מעצמו, מפחד ממה שקורה בתוכו. אם אולי מפחד ממה שקורה בתוכו, אולי נלחם כל כך חזק. זה בוער לפנים. כשאתה עכשיו נפגש, יש לך סדרת פגישות עם אנשי מודיעין. בוא נראה לי נתקל לפני שנבין מה קורה שם, אבל אתה מבין, הם מצליחים להבין שזה בעיית זהות, זה בעיה של מלחמת דת, או שהם עדיין שקועים בקונספציה של שדה תעופה, כמו שאתה דיברת מקודם. לדעתי הם עדיין שבועים בתפיסה ישנה. זה לא קל לשנות תפיסה, ממש לא קל. כמו שלא היה קל להרצל בזמנו, לשנות את התפיסה של העם היהודי, להעביר אותו ממצב של גלות למצב של גאולה. אנשים, עשירי רוסיה, עשירי גרמניה, נלחמו במחשבה הזאת. העיתונות הייתה נגדו, העשירים היו נגדו, הרבנים היו נגדו, הבונד היה נגדו, גם האליטה החילונית וגם האליטה הדתית הייתה נגדו. והיו כאלה שכן האמינו בדרך הזאת וכן סייעו בידו. בהתחלה זה היה בודדים, בסוף זה נהיה גל. ממש, היום חצי עם נמצא פה. בתהליך של 120 שנה. הרי כל מה שקורה עכשיו, זה לא חדש. ידענו שזה יקרה. ידענו לחלוטין. אני זוכר את השר שטרית, אומר, מי זה המטומטמים שאומרים, הטיפשים שאומרים, שירו קסאמים מרצועת עזה עד ישראל. צחק, לגלג על זה מעל במת הכנסת. אני זוכר את שמעון פרס צוחק על זה. זוכר את כל הדוברים של הממשלה צוחקים על זה. אמרנו להם, זה מה שיקרה. אני זוכר שבהסכמי אוסלו אמרנו שזה מה שיקרה עם הרשות הפלסטינית, הם מקים פה רשות טרור. בסוף זה התברר שזה ככה היה. זאת אומרת, אין שום דבר חדש ממה שקורה. לא, יש ציבור שבכלל הוא הופתע. אמרנו רוב את מה שיקרה בקרה. לא בגלל שהוא גאון, בגלל שהוא מסתכל בעיניים פקוחות, בשכל ישר. אבל בסופו של דבר הוא מודע למקבלי ההחלטות, בסופו של דבר יש מלחמה עצומה של האזור הפרוגרסיבי בעולם, שעסוק בלדאוג שהוא לא יקיים, ואנחנו חווים גם מעצרים מנהליים נגד מי שחושב אחרת. אנחנו כאילו, כל מי שפה גם מעיז להטריע, יש השתקה מכוונת וחזקה מולו. גם את התצפיתניות השתיקו ואיימו עליהן, ואותו רגע בטח הרגישו מאוד מושפלות ומאוד כואבות ומאוד מתוסכלות. וגם נהרגו בגלל זה. אבל בסופו של דבר החברה הישראלית הבינה שאסור להשתיק תצפיתניות. גם הציבור הדתי-לאומי שהתריע והזהיר מפני הסכמי אוסלו ומפני ההתנתקות, הרגיש מתוסכל כשלא שמעו לו. אבל בסוף החברה הישראלית היום מקבלת את זה. היום ראיתי איזה סקר שמישהו אומר, כמה אנשים מאמינים בישראל בחברה במדינה פלסטינאית?
תמצא שזה כמה קצוות של שמאל הזוי. יש, עדיין כאלה שתפוסים בזה. אבל אין, רוב הציבור בישראל, הבריא והחכם, אומר, זה מסוכן. אין הבדל בין הפלסטינאים פה לפלסטינאים שם. ואם תיתן להם מדינה פלסטינאית, הם יעשו מיהודה ושמרון בדיוק מה שהם עשו מאז. אין שום הבדל ביניהם. מה השליחות שאתה מרגיש מגודל השני בפדר ובאותו כתב? שאנחנו חייבים לחולל את השינוי בתודעה, כי אם אנחנו לא מפנים אותו בתודעה, הוא משתנה באמצעות כאב גדול. זה אגב ההבדל בין יעקב לישראל. חכמנו אמרו ללמוד, ללמוד בדרך של ישראל ולא בדרך של יעקב, בשפה שאנחנו אומרים אותה בדרך כלל בצבא, ללמוד דרך הראש ולא דרך הרגליים. דרך ישראל, שזה ראש, ולא דרך הרגליים, שזה עקב, יעקב, עקב. ואת יש אפשרות ללמוד במה שאתה לומד בראש, מה שאתה מבין, אתה קולט, ואתה חוסך את הלימוד הכואב. בסוף תלמד, או כך, עדיף מאוד דרך הראש. במוצא שבת מקץ, קיבלנו הודעה ששלושה חטופים נהרגו מירי של צה"ל. ויש בזה איזשהו קצת שבר אמוני, איפה מה הקדוש ברוך הוא כאילו מוסיף כאב על כאב? כאילו, איפה הוא? אני לא חושב שנכון להפנות את השאלות כלפיו. יש פסוק שאומר, איוולת אדם תסלף דרכו ועל השם יזעף ליבו. חכמינו אמרו את זה על האחים של יוסף שמכרו את יוסף, והם אומרים, מה זאת עשה אלוקים לנו? אתה בא בתלונות אלוקים? תסתכל על עצמך, מה עשית? אתה מכרת את אח שלך, ואתה מתפלא אחר כך איך אתה מגיע למצבים כאלה מביכים. גם פה אותו דבר. אנחנו טעינו, ואנחנו באים אל הקדוש ברוך הוא בתלונות. אין לנו תלונות כבר הקדוש ברוך הוא, שלנו רק מטלה על עצמנו להשתפר ולהשתכלל ולא להיכנס לכל מיני הרפתקאות נוסח אוסלו והתנתקות. אחד הדברים הקשים שחווינו באירוע הוא תחושה שהכבוד היהודי נמחק. הסיפור עם הבנות, רצח של אלפי אנשים. וכאילו יש משהו ביהדות ארצות הברית או בארצות הברית שמאוד תמכה בנו כביכול אחרי השואה, שציפינו שהיא תעמוד לידינו. וכתחושה, הפרוגרסיבים בלי בושה עומדים צד לצד ליד החמאס, שאנחנו ראינו אותה לאוניברסיטאות בארצות הברית, אפילו לא יכולות לגנות רצח של יהודים. זה התחושה שכאילו... שני דברים שונים. יש את היהדות של ארצות הברית, שלפי דעתי כן מתפקחת, ומבינה שעמדתה לצד הפרוגרסיבים הייתה טעות, כי הפרוגרסיבים, כמו שאתה אומר, הם התגלו בכל כלונם. האנטישמיות שלהם התגלתה בצורה מחפירה בשימוע של שלושה ראשות האוניברסיטאות הגדולות בארצות הברית. הסתבר שבאמת שם זה כנים של אנטישמיות והסתה אנטי-יהודית. אני חייב לומר שדי שמחתי לשמוע את הרעיון הזה. כאב, אבל שמחתי. מה שהם עשו לעצמם, שלושת ה... בדיוק, שלושת הראשות הללו, הם פשוט מוטטו פסל גדול, כמו שהיה פעם של פסל של לנין וסטלין, שהם התמוטטו בהפיכה שהייתה ברוסיה לפני 30 שנה. גם פה, הם מול העולם כולו התמוטטו. פתאום ראו שהמוסד הכל כך מוערך ונחשב, הרווארד, בפנסילבניה ו-MIT, הם באמת חסרי מוסר בסיסי, חסרי ערכים בסיסיים. ומעכשיו, כשהם יצאו ערכים לעולם, העולם מתייחס לזה לא בחשדנות, בביטול ובזלזול. וזה מאוד משמעותי, כי הם יצרני הערכים שהעולם הלך אחריהם בעיניים כמעט עצומות, ביניהם ערכים מאוד מטורפים, מאוד מטופשים. אבל הם היו כל כך מוערכים, אז העולם האמין, הם אמורים את זה בארווארד, זה בטח קודש קודשים. זה דרך אגב זמן לברר עברה. היה כאן מעצר של בעל חווה, והיה כאן כמה מעצרים. תאמינו שאת הרבנים תומכים במעצרים הנהליים. אפשר לברר את זה איתך?
יש תמיכה? ממש לא, אנחנו, כל הרבנים שאמרו שהם תומכים במעצר המדרי, באו לבקר את המחווה של מרים, היינו שם בהלל גדול בחנוכה, ממש לא תומכים בגירוש שלו, ולא בגירוש לאף אחד אחר, לא במעצר מדרי כזה, ולא בהרחקה אחרת. ממש לא אנחנו תומכים במתנחלים, הם מתיישבים לגמרי. אנחנו היינו בדו-שיח עם האלוף, עם הצוות שלו. והם, מישהו הוציא אמירה כאילו אנחנו תומכים במה שהם עושים, אז הבהרנו שאנחנו לא תומכים לחלוטין. אבל נחזור לסיפור הקודם, צריך לראות את התמונה הנכונה. יש פקודות לא מתאימות לי בעזה ופה בלבנון וגם ביהודה ושומרון, אבל צריך לומר, 98% ממה שהצבא עושה זה נפלא ומצוין ונכון וכך ראוי לעשות. ויש טעויות, אבל הטעויות הן בקנה מידה של 1% או 2%. ולא בגלל 2% אלה שאנחנו לא מסכימים, אנחנו נפרק את נשבור את הכלים ונפרק אותם. אנחנו ביחד עם הצבא, אנחנו תומכים במה שהצבא עושה, תומכים ברדיפה שלו גם בלב השומרון, מה שהוא רודף אחרי המחבלים, וגם בלבנון שהוא מכה את החיזבאללה. ממש תומכים במה שהם עושים. יכול להיות שאם אני הייתי רמטכ"ל, הייתי מקבל החלטות אחרות. אני לא חושב שזה הנושא. אני חושב שצריך להתמקד ב-98% הטוב, לחזק את הרמטכ"ל, לחזק את ראש הממשלה, לחזק את שרי הממשלה. לתת להם כוח לבצע את מה שהם עושים. מדוע אנחנו חווים מהצד הימני, הצד שלנו, את התחושה שכאילו אנחנו נגד עסקת שבויים? אנחנו מאוד בעד החטופים, אין ממש שפק, אין תפילה בבית כנסת שאנחנו לא מתפללים בשחרור החטופים, שמחים בשחרורם, אבל חושבים שצריך להיזהר ממצב של עסקת שליט שהביאה לנו אסון גדול. שמה לחצו על ישראל נורת חטוף אחד לפחרר יותר מ-1,000 מחבלים, חלקם עם דם על הידיים. התוצאה הייתה שאלפים, מאות שילמו בחיים על הטעות הזאת. אותו דבר בעסקת ג'יבריל, שחררו אלפי מחבלים תמורת 6 חיילים שבויים, וכל האינתיפאדה הראשונה, לפי דיסקין, קרתה בגלל הסיפור הזה. זאת אומרת, אלפי יהודים שילמו בחיים שלהם כדי להציל 6 חטופים. אנחנו רוצים לחזור לאותה טיפשות. למה אדם צריך לחזור על טיפשות אחת 3 פעמים? כי התחושה האמיתית היא שבסופו של יום, יש לנו כבוד לחיים. יש לנו כבוד לכל אחד ואחד מהחברה הסלאמית, ואנחנו רוצים כחברה להגן עליהם, לשמור עליהם. ברור, אבל צריך לדעת שהדם של גלעד שליט לא יותר אדום מהדם של אותם מאות שנהרגו בגלל השחרור מחבלים. אז אם אני כמנהיג צריך לקבל החלטה, האם להעדיף את הדם שלו, השחרור שלו, ולשלם על זה במאות אחרים ש... משפחות אבלות, הורים שכולים, אחים שכולים, ילדים יתומים, איפה הגיון? קשה להגיד, אבל בדיעבד, אבל בואו נניח שכן. אנחנו יודעים היום עכשיו שיש 3 חטופים שנהרגו במוצאי שבת של מקץ, שבעצם היה אפשר להציל, ברור שהיה אפשר להציל, וברור גם שאפשר להציל, ושיש הרבה שהיו יכולים להינצל, אם ישראל הייתה עושה איזושהי פעולה. הייתה טעות של חיילים שירו בהם, אני לא מאשים שום חייל. זה טעות להאשים את החייל. החיילים עמדו בסיטואציה שהם חשבו שהם רואים מחבלים. אני לא אשים אותם ולא אשבור את רוחם. אני רוצה שהם יהיו באמת נחושים להילחם במחבלים. קרתה טעות, הם לא אשמים. אני, אותו דבר, אני חושב שזה טעות, אם אנחנו נחזור לטעות של אלאור עזריה, אנחנו נגיע לאירועים נוראיים שבהם חיילים מפחדים להילחם. זה הדבר הכי מסוכן. הרי ראינו, באירוע הדריסה שהיה בארמון הנציב, חיילים היו יכולים להגיב, פחדו להגיב, רק אזרח בסוף הרג את המחבל. איך יכול להיות שחיילים מפחדים להגיב? אסור לנו ליצור מצב שבו חיילים מפחדים לראות במחבלים. אז קרתה תקלה וצריך לתקן וללמוד לקחים, אבל להתחיל ללקוט את עצמנו
על הטעות הזאת, ולגרום לחיילים לפחד לראות, זה טעות נוראה. אתה חש את זה בשטח, שהחיילים מפחדים? לא רואה שחיילים מפחדים, אני מפחד אבל שאם אנחנו נתחיל לעמוד אותם תחת עינם הפקוחה של כל מיני משפטנים עזועים, המצב שלנו יהיה קטסטרופה. בגלל העתיד, אתה חושב שלישראל יש את הכוח הנפשי להקים התיישבות חזרה באזורי הכפר עזה? האם לישראל יש היום אומץ לכבוש שטחים בלבנון? אני לא יודע מה יקרה בשלב הזה. איך עכשיו כולנו מאוחדים סביב מיטוט החמאס? זה המצב שמעסיק אותנו עכשיו. ברור שבחלום הרחוק שלי אני רואה התיישבות בכל חלקי ארץ ישראל. אבל זה ממש לא על הפרק עכשיו. למה? למה הצד השמאלי יש את הלגיטימציה לנהל קמפיין הכי חזק גם נגד הנחלים, גם נגד שומרים שבת, שומרים מצוות, בכספים הקואליציוניים, איזו מלחמה עצומה. באמת התנהלה נגד החרדים ודתיים. אבל אנחנו... אין לגיטימציה. אבל יכול, אבל... הם עושים את זה בלי לגיטימציה. הם גם עשו... הפגנות של הסתה נגד ראש הממשלה, וישבו אותו לארדואן, וישבו אותו לחומני. הם גם עשו מצג של חבל פליה לנתניהו. אין לזה שום לגיטימציה. הם גם קראו לסרבנות, ואין לזה שום לגיטימציה. אז הם אין להם אחריות על המדינה. מותר להם לעשות דברים שהם מסכנים את החיים של המדינה. וכמו שאתה ודאי יודע, דוח המודיעין, שהוגש 4 חודשים לפני המלחמה, כותב, שבגלל הקריאות הסרבנות, בגלל התחושה אצל האיראנים שהחברה הישראלית מפולגת, הם רוצים לתקוף את ישראל. זה דוח מודיעין, זה לא אני כתבתי אותו. זה דברים ברורים, אבל אני חושב שזה טעות מה שהם עושים, ואנחנו לא צריכים ללכת בדרך המוטעת שלהם, כי אנחנו לא רוצים להחריב את המדינה. אבל למה להגיד שאנחנו רוצים ומבקשים להקים התיישבות על שם כל אלה שנהרגו במסיבות הנובה, כל אלה שנהרגו בקיבוצים, הגיע הזמן לקריאה להקים התיישבות. למה? אבל אנחנו לא קוראים פלגנות. אנחנו בסך הכל קוראים לתיקון ועיוות, לתיקון העיוות של המציאות שקרתה בהתנתקות. אנחנו לא קוראים לבני גנץ שהוא אשם בדברים, למרות שהוא לקח את הנשק מגיעות הכוננות. אנחנו לא אומרים את זה. אנחנו לא נופלים את החצים כלפי הרמטכ"ל, למרות שיש לנו הרבה חצים כלפיו. ולא כלפי ראש המוסד. אנחנו בסך הכל מבקשים קריאה לתיקון המציאות. אני חושב שעכשיו, ברגע הזה, זאת קריאה שעלולה לפרק את האחדות שיש בעם ישראל. רוב הציבור בישראל הוא מאוחד בלחימה, לא צריך להכניס דרישות נוספות. ברור שבחלום שלי זה יהיה, ויבוא הזמן וזה יהיה מתאים. כל דבר בעיתו בזמנו. עכשיו זה לא רלוונטי. החברה הישראלית לא תקלוט את זה. יכול להיות שאתה רוצה ואני רוצה וזה מצוין, אבל בחברה הישראלית היום זה לא דבר שבשיח, ואני לא חושב שזה נכון להכניס אותו לשיח עכשיו. עכשיו צריך לדבר על אחדות, עכשיו צריך לדבר על קדישת החמאס. אני חושב שנכון לדבר על זה שצריך לאפשר לערבים שרוצים להגר למקומות אחרים. זה ודאי צריך לעשות, לאפשר להם, כמו שאמר חבר הכנסת רם בן ברק שהיה פעם במוסד, אני חושב. זה מה צריך לעשות. על זה צריך לדבר. אחר כך נדבר על השלבים הבאים. במלחמה בלבנון הראשונה, אתה היית. אתה היה בפנים. כן. מלחמה השנייה, הבן שלך היה בפנים. כן. מאחור. מלחמה השלישית בפתח. האם אתה חושב שיהיה מלחמה רביעית שבה יהיה הנכד שלך? או שמשהו ישתנה במציאות הישראלית? שלא נחיה כל הזמן מסבב לסבב, אלא באמת נלמד איך להתמודד איתם בצורה אפקטיבית? אנחנו לא רואי עתידות, אנחנו יוצרי עתידות. אנחנו לא מנחשים מה יקרה, מה לא יקרה. אם צה"ל יפעל בלבנון, כמו שהוא פועל היום ברצועת עזה, בנחישות ובאופן עוצמתי, עם כל הכלים שהוא יודע להילחם בהם... אבל לא חווית את זה מלחמת לבנון על הראשונה? לא, ממש לא. כמו שאנחנו יודעים, צה"ל התחפר. בהתחלה שהוא נכנס,
כל המחבלים ברחו כמו עכברים אל מחילותיהם. בשלב מסוים צהל התחילה להתנהג לפי כל מיני עמות מידות מוסריות מטופשות. שקבלו את ידינו ולא נתנו לנו אפשרות לעשות את העבודה. אני זוכר שהיה לי פעם ויכוח עם עיתונאי בכיר, שסיפר כמה צהל מנצח פעמיים, פעם אחת בחזית המוסרית ופעם אחת בחזית הצבאית, ואמרתי לו, שאלתי לו, אמרתי לו, אתה פשוט מביא אסון על ישראל, זה היה במלחמת לבנון השנייה. אתה מביא אסון. מה זה ניצחון מוסרי? איזה ניצחון מוסרי אתה מדבר? לסכן חיילים ישראלים כדי לפגוע בפלסטינים, זה לקראת ניצחון מוסרי, זה קשר מוסרי. לא הסכמנו באותה שיחה. אני חושב שזה אחד הסיבות שישראל לא הצליחה בלבנון. כל מיני משפטיות יתר, כל מיני מוסריות עקומת יתר. אבל גם עכשיו, אנחנו רואים את זה בעזה, הטון הדיפלומטי בוטל, בוטל. אותה הוראה למחוק את הגרפיטי בוטלה. לא, זה ללביש את החיילים, את המחבלים שלבשו תחתונים, זה ללביש את המבדים. אני לא חושב שזה דבר שמסכן את החיילים, אבל אם זה מסכן, באמת צריך קצת נגדו. לסיום, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד גדולה, מאוד חשובה. לפעמים אנחנו מי שמקשיב יותר מדי לתקשורת, עלול לחשוב שאנחנו נמצאים בתקופה הכי קשה והכי מסוכנת, בשבת שחורה וכדומה. ואני חושב שעם כל הכאב אנחנו נמצאים בתקופה שניצלנו ממלחמת אחים, ניצלנו מפירוק המדינה בשבת שמחת תורה, והתגלה הגבורה בתוכנו, התגלתה האמונה בתוכנו, התגלתה האחדות בתוכנו, במחיר כואב מאוד מאוד מאוד. אבל אנחנו עכשיו, אחרי מה שקרה, למדנו להתאחד, למדנו להתעצם, להילחם בעוצמה. בעיניי זו שעה מאוד משמעותית, מאוד משמעותית. צריך לראות את הכוחות המדהימים שהתגלו בעם ישראל, ולשים עליהם לב. תודה רבה. שלום שלום.